שלום לכולם, התכנסנו להקליט הרצאת סיכום בנושא פוינטרים, החלק השני, הרצאה 10 מבחינתנו. אז אני מזכירה, אנחנו מדברים עדיין על מצביעים, גם במפגש הבא אנחנו נדבר על הקצאת זיכרון דינמית שמתבצעת דרך המצביעים. בואו נחזור על חומר שלמדנו במפגש הקודם. בשביל להכריז על משתנה, כתבנו טיפוס ושם המשתנה. בשביל להכריז על מצביע, אנחנו כותבים טיפוס, אופרטור כוכבית ושם של משתנה. המשתנה, הכוכבית, היא בעצם פעולה שהופכת את המשתנה למצביע. בדרך כלל מקובל שבשם המצביע תופיע אות P או רצף של אותיות PTR. מצביע לכל טיפוס תופס 4 בייט בזיכרון, כי מצביע עצמו מחזיק כתובת. מצביע מקבל את הערך שלו באמצעות אמפרסנט משתנה רגיל, ואז מבחינתנו בתוך המצביע רשומה כתובת של משתנה A בדוגמה זו. בשביל לגשת לתוכן של התא שמצביעים עליו, משתמשים באופרטור כוכבית שאנחנו מפעילים על מצביע שהגדרנו לפני כן. הפעולה הזאת גם נקראת לפעמים דה-רפרנסינג, וכוכבית PTR מקבל 12, זה כתבתי לתוך המשתנה A ערך 12 באמצעות פוינטר, באמצעות מצביע. אז תשימו לב, אני יכולה גם להתחיל פוינטר באמצעות שם המערך, כי שם המערך זה גם כתובת של האיבר הראשון במערך. ואני יכולה לעשות פעולות חשבון עם פוינטרים, פעולות פלוס ומינוס, שפירוש של פלוס ומינוס זה תזוזה קדימה או אחורה באיברים שלמים. אוקיי, אז בואו נדבר על מה אנחנו לא יודעים עד עכשיו לעשות בקורס. אז למדנו שבמקום קוד ארוך אנחנו מחלקים קוד לפונקציות. למדנו שאנחנו לפונקציה יכולים לשלוח משתנה. פונקציה יכולה לשנות את המשתנה ולהחזיר את הערך. פונקציה לא יכולה לגשת למשתנה מקומי של פונקציה אחרת ולשנות את הערך שלו. פונקציה גם לא יכולה להחזיר יותר מערך אחד. ומה קורה אם אני רוצה להחליף בין שני ערכים, כמו בדיוק בדוגמה הזאת. אני רוצה לעשות החלפה בין ערך i ל-j. אני משתמשת לצורך זה במשתנה ביניים שנקרא temp, ולצערי הרב, ביציאה מהפונקציה שום דבר לא נשמר. למה? כי שיטת העברת פרמטרים שאנחנו רואים פה, היא העבירה למעשה לא את i או j לפונקציה, אלא העתק של i ו-j מאותו מקום שקראנו לסלופ. אם אני רוצה לעבוד עם i ו-j אמיתיים מאותו מקום שאני הגעתי, אני צריכה להשתמש במצביעים. ותשימו לב, זו אותה פונקציה, סוופ, רק עכשיו אנחנו מקבלים כארגומנטים מצביעים, אנחנו עדיין משתמשים במשתנה עזר טמפ, לטמפ אנחנו שומרים תוכן של תא ש-PI מצביע אליו. לכוכבית PI אנחנו שומרים מה שרשום בכוכבית PJ, ואז לכוכבית PJ מחזירים מה ששמרנו בתוך הטמפ. עכשיו, מכיוון שעבדנו עם כתובת אמיתית, השינויים נשמרים. אז אני חוזרת. אם אני רוצה ששינוי שפונקציה עושה יישמר, אני מעבירה לפונקציה מצביע. כל שינוי שאנחנו עושים עם ערך אחד, ומה שיותר חשוב, עם יותר מערך אחד, אני ביציאה מהפונקציה למעשה מחזירה בלי להשתמש במילה return. השני השינויים שעשיתי ל-PI ו-PJ נשמרו ביציאה מהפונקציה. אז בואו נסתכל על הדוגמה. יש לי main, ב-main יש לי x ו-y שהם 10 ו-20, ואני מבצעת פונקציית swap עם כתובת של x וכתובת של y. תשימו לב, במיין אין לי פוינטרים. איך אני שולחת משהו לפונקציה שמצפה לקבל פוינטר שאין לי פוינטר? אני שולחת כתובת של משתנה רגיל.
אז PI קיבל כתובת של X, PJ קיבל כתובת של Y, וזה מה שאנחנו רואים בציור. אז פונקציה עושה את השינויים, ה-20 ו-10 מתחלפים במקום. ביציאה מהפונקציה השינוי נשמר כי עבדנו עם כתובת אמיתית, ולכן תשימו לב, ההדפסה, ה-printf x is נותנת לנו ערך 20 ב-x, and y is נותנת לנו ערך 10 ב-y. וזה פותר לנו את הבעיה שהתמודדנו איתה עד עכשיו, שבעצם ביציאה מהפונקציה כל השינויים לא נשמרו. זאת אומרת, נשמר רק שינוי עבור ערך שהחזרנו. ואם היו לנו יותר מערך אחד שהשתנה, לא ידענו איך לטפל בזה, אז עכשיו אנחנו יודעים לפתור את הבעיה. אז למה אנחנו צריכים באמת מצביעים? אז באמצעות מצביע אני יכולה לשנות ערך של משתנה רגיל באמצעות פונקציה שאני לפונקציה זו שולחת את המצביע. מצביע גם מאפשר לפונקציה גישה למשתנה או לכתובת של משתנה שהוגדר במקום אחר, בפונקציה אחרת, כמו אצלנו x ו-y בדוגמה קודמת במיין. תשימו לב, גם בסקן f ראינו את השימוש בעצם בכתובת ופונקציה. סקן f, שהיא פונקציה, תמיד ניגשה למשתנים מקומיים איפה שהיינו, ותמיד עשתה להם אתחול. טוב, דיברתי כבר על זה שבאמצעות מצביעים אני יכולה לשמור יותר משינוי אחד, וזה מצוין מבחינתנו. האם אני יכולה להעביר מערך כפרמטר לפונקציה? התשובה היא כן, ראינו את זה, אין לנו בעיה, אנחנו יכולים לשלוח מערך כולו כפרמטר לפונקציה. אני יכולה לשלוח גם לא מערך כולו, אלא פוינטר, מצביע, ואני מקבלת תוכנית שקולה, ואנחנו תכף נראה את זה בדוגמה. אז תשימו לב, יש לנו פונקציה שעושה איתחול לעברי המערך, init array, ופונקציה קיבלה מערך וגודלו, פונקציה עוברת בלולת for מ-0 עד כמה שיש לנו איברים, ומאפסת את האיברים במערך. אני יכולה לכתוב את הקוד באמצעות פוינטרים. תשימו לב, זה קוד שקול לחלוטין, זו אותה פונקציה, אבל הפעם השתמשתי בפוינטר. פוינטר מבחינתנו זה מצוין, אנחנו יודעים שפוינטר קיבל כתובת של האיבר הראשון במערך. עכשיו, בפנים אנחנו כותבים אותו היגיון, אותה לוגיקה, וגם בפנים, כאשר אני לפוינטר מפעילה את האופרטור סוגריים מרובעים על, אני ניגשת ממקום ש-array בעצם הצביע אליו, i איברים קדימה, ואני נמצאת בתוך האיבר. אני נמצאת כבר בתוך האיבר, אני לא צריכה לעשות את האופרטור כוכבית. ולכן גם פונקציה הזאת עשתה לי איפוס של איברי המערך. מה אני לא יכולה לעשות? אני לא יכולה, פונקציה יכולה להחזיר פוינטר, אבל אני לא יכולה להחזיר כי פוינטר משתנה מקומי של פונקציה. כי מי שזוכר כאשר דיברנו על פונקציות, אמרנו משתנה שהכרזנו עליו בתוך הפונקציה, ביציאה מהפונקציה יותר לא קיים. אז זה שאני מחזירה את הכתובת של 0 ביציאה מהפונקציה זה לא תקין. אז מה כן תקין? תשימו לב, אם יש לי פונקציה שגם רוצה להחזיר פוינטר, מקס, והיא קיבלה שני משתנים, או כאן במקרה שני פוינטרים, int a ו-int b, אז פונקציה בדקה האם תוכן של a גדול מתוכן של b, ואם כן, החזירה לנו פוינטר a, אחרת החזירה לנו פוינטר b. פונקציה הזאת תקינה, למה? כי a ו-b היו גלובליים, הם הגיעו מפונקציה מבחוץ. להבדיל מדוגמה עם פוינטר to 0, שמשתנה 0 היה מוגדר אצלנו בתוך הפונקציה, ואנחנו לכן לא יכולים להחזיר אותו. אוקיי, מצביעים במחרוזות. מסתבר שגם מחרוזות אני יכולה לכתוב באמצעות פוינטר, באמצעות מצביע, במקום מערך של תווים.
אז בואו נסתכל על פונקציית סטרלינג שמימשנו בעצמי. אנחנו אומרים את הדבר הבא. אז פונקציה קיבלה כתובת של האיבר הראשון במערך של מחרוסות. אם הכתובת הזאת היא כתובת 0, אז אנחנו מחזירים מינוס 1, כי אנחנו לא יכולים לחשב אורך של מחרוסת ריקה. בהמשך, אנחנו מניחים שאנחנו קיבלנו מחרוזת תקינה. מחרוזת תקינה זה מחרוזת שמסתיימת בתו האפסי בסלש 0. ולכן אנחנו עוברים דרך STR, אנחנו ניגשים לכוכבית STR, לתו שאנחנו כרגע מצביעים עליו, ובודקים האם הגענו לסלש 0. אם לא הגענו, אנחנו עושים Length++ ו-STR++. STR++ זז לנו לאיבר הבא, Length++ מגדיל לנו את המונה של כמה אותיות פגשנו. ברגע שאנחנו פוגשים סלש 0, אנחנו יוצאים מהפונקציה, ואנחנו מחזירים את המשתנה Length, שזה באמת אורך של המחרוזת. אז תשימו לב, מבחינתנו, הפונקציה הזאת מחשבת לנו אורך המחרוזת, והיא קיבלה כארגומנט פוינטר או מצביע לתו הראשון במחרוזת. האם מותר לנו להגדיר מערך של מצביעים? כמו שמותר לנו להגדיר מערך של איברים מטיפוס רגיל, מכיוון שמצביע זה טיפוס לכל דבר, מותר לנו להגדיר מערך של מצביעים. אז תשימו לב, בדוגמה הזאת, אוקיי, יש לי מערך בשם X של 10 איברים מסוג מצביע לאינטג'ר. אז כל איבר בכל אחד מהתאים זה כתובת של איזשהו אינטג'ר. זאת אומרת, זה מבחינתנו הצבעה לאיזשהו מקום בזיכרון. x0 יכול לקבל כתובת, לדוגמה, של איזשהו var 0, משתנה var 0 שקיים. x1 יכול לקבל כתובת של משתנה var 1 שקיים אצלנו בתוכנית. בשביל לגשת לתוכן של המשתנה, אנחנו שוב נצטרך לעשות dereferencing. כוכבית x0 מקבל 1, אז אני לvar 0 רשמתי ערך 1. אופציה נוספת להגיד אותו דבר, או לא אותו דבר, כי פה אני משנה את האינדקס, אבל אם אני רוצה לגשת לאיבר השני במערך, x1, אז במקום כוכבית אני יכולה להוסיף עוד סוגריים מרובעים של מימד השני 0, ואז אני מגיעה לתוכן של התא שפוינטר בעצם הצביע עליו, שזה var 1, ובעצם אני כרגע עשיתי פעולת השמה, שמתי ערך 2, בvar 1 בדוגמה הזאת. תשימו לב לעוד צורת כתיבה, אוקיי? אם אני רוצה לעשות אותו דבר שעשיתי קודם, אני יכולה לעשות גם חישוב אחר. אני יכולה לעשות x פלוס 1, x פלוס 1 מעביר אותי לאיבר שני במערך x, כוכבית, ניגשת לתוך האיבר, בתוך האיבר רשומה לי כתובת של אינטג'ר. ואם אני רוצה עכשיו ללכת לאינטג'ר עצמו, אז אני מפעילה עוד פעם כוכבית. אז כוכבית, סוגריים, כוכבית, סוגריים, x פלוס 1, בפעמיים סגרנו סוגריים, מקבל 1. זה שוב, אני ניגשתי לvar 1, ורשמתי לתוכו 1. אז תשימו לב, יש לנו יותר מדרך אחת לגשת לתא מסוים שאנחנו מצביעים עליו. דוגמה נוספת, מטריצה כמערך של מצביעים. אז תשימו לב, זאת דוגמה למטריצה דו-ממדית. איך שמטריצה הזאת מוכרזת, יש לי רוס שורות, ובכל שורה יש לי קולומס של עמודות. השורות הן באורך זהה. לעומת זאת, הגדרה שמופיעה כאן מוגדרת לי, או מוגדר לי מערך VP בגודל 3, שאיברי המערך הם פוינטרים לינט. ובאתחול של המערך אני נותנת V1, מערך קודם חד-מימדי, כאיבר ראשון, מערך V2 כאיבר שני, ומערך V3 כאיבר שלישי. האם הכרזה היא תקינה?
כן, מכיוון ששם המערך זה כתובת, אז לכן אין לי בעיה שאני שמתי את שמות המערכים במערך שמחזיק מצביעים, מחזיק פוינטים. מה השגתי פה? אני בניתי בעצם מטריצה או טבלה שכל שורה בטבלה עכשיו יכולה להיות באורך שונה. וויזואלית זה נראה כך. יש לי מערך VP בגודל 3 שמחזיק כתובות. כתובת ראשונה שהוא מחזיק זה כתובת של האיבר הראשון במערך V1. כתובת שנייה במערך VP זאת כתובת של מערך V2. ואיבר שלישי ואחרון במערך VP כאן זה כתובת של איבר הראשון במערך V3. ותשימו לב, להבדיל מדוגמה למעלה, בדוגמה הזו כל שורה יכולה להיות באורך שונה. ואפשר להגיד שאנחנו הגדרנו וקטור של מצביעים. אז אם אני צריכה לממש טבלה סימטרית, שבכל שורה יש לי אותו מספר של עמודות, אז הכרזה שיש למעלה מצוינת. אבל אם בכל שורה יש לי מספר שונה של איברים, אז הכרזה השנייה של מערך של פוינטרים יותר מתאימה לי. אוקיי, אז מספר הערות. מערך של פוינטרים נותן לנו בכל תא כתובת. ולכן VP, מקום אינדקס 1, נותן לי כתובת של התחלה של V2. אם אני רוצה לגשת לאיבר ספציפי ב-V2, אני צריכה להוסיף עוד אינדקס. כי למעשה אני צריכה בעצם עוד מימד. אז לדוגמה, אם אני רוצה לגשת לתא האחרון בשורה השנייה, אז אני ניגשת ל-VP1, שזאת איבר שני, שורה שנייה, ושם אני רושמת 2, בסוגריים מרובעים 2, עמודה שלישית, ועכשיו בעצם ל-T נכנס ל-1, כי זה הערך שיושב ב-V2, במקום שלישי, אינדקס 2. אוקיי, האם אני יכולה לשלוח מערך של פוינטרים לפונקציה? בהחלט. זאת אומרת, זה מערך לכל דבר. אני יכולה לשלוח אותו באמצעות אינט כוכבית שם המערך סוגריים מרובעים, או אופציה שנייה לכתוב אינט כוכבית כוכבית. אז אנחנו נדבר על זה עוד מעט. ואז בהמשך, לדוגמה, אם אני רוצה להציג את איברי המערך, או כתובות של איברי המערך, זה מה שאני עושה פה, אז אני בעצם מבחינתי מדפיסה printf אחוז p, q במקום t, q במקום 0, q במקום 1, במקום 2, וככה אני מקבלת בעצם את הכתובות של האיברים שנמצאים במערך של פוינטרים, ואיברים במערך של פוינטרים זה כתובות, כתובות של מישהו בעצם אחר. אוקיי? קריאה לפונקציה אנחנו עושים בצורה רגילה. זאת אומרת, אנחנו שולחים שם של המערך של פוינטרים וגודלו. אוקיי, אז אם יש לי מערך של פוינטרים, אני יכולה לשלוח אותו לפונקציה בצורה כפי שראינו קודם. אני יכולה לציין מספר העמודות, אם מספר האיברים בכל שורה הוא אותו מספר, אז int c הזה הוא חשוב. ואם מספר האיברים שונה, אז אני טיפ-טיפה יותר בבעיה. אופציה מספר 2, לשלוח את המערך, זה להשתמש בכוכבית-כוכבית. כי למעשה אנחנו שולחים פוינטר, מצביע, למערך של מצביעים. אז הכוכבית השנייה אומרת לנו שזה פוינטר. הכוכבית הראשונה יחד עם אינט אומרת שאיברים במערך הם מסוג אינט כוכבית. אז תשימו לב, יש כזה דבר, כוכבית כוכבית, מצביע למצביע, וחשוב שתכירו את המנגנון הזה. עוד דבר אחד לסיכום, כאשר אני מכריזה על מטריצה רגילה של אינטים, מטריצה מערך דו-מימדי, אם אני כותבת M, אינדקס I, אינדקס J, אני מגיעה לאיבר בשורה I בעמודת J. כאשר אני רוצה לגשת לכתובת, אני מוסיפה סימן אמפרסנט. אמפרסנט MI
J נותן לי כתובת של איבר בשורה I את עמודה J. לעומת זאת, אם יש מטריצה דו-מימדית או מערך דו-מימדי, ואני שולחת רק MI, אז אני שולחת כתובת של שורה I. ואז לדוגמה, אם אני שולחת את זה לפונקציה, אז פונקציה בהמשך יכולה לעבור על שורה I כאילו היא מערך חד-מימדי ולהשתמש במערך הזה. תשימו לב, יש לי עכשיו שתי אופציות להכריז על מחרוזת. אופציה שלמדנו לפני מספר מפגשים, char s1 סוגריים מרובעים hello s1, char כוכבית s2 בלי סוגריים מרובעים hello s2. s2 למעשה קיבל כתובת של אות h במחרוזת. מבחינת הדפסה, אם אני משתמשת בפוט s, אני רואה אותו דבר. דרך S1 אני יכולה גם לגשת ולשנות אותיות. לדוגמה, S1-1 מקבל J, אני פה במקום אות E רשמתי אות J. ואם אני עכשיו מדפיסה, אז תשימו לב, אם באמת במקום Hello אני רואה H-J-L-O-O. לעומת זאת, S2-1 מקבל J, זאת פעולה לא חוקית. ואנחנו מקבלים בהרצה של קוד Access Violation Writing Location. ואני רוצה טיפ-טיפה לחדד את הנקודה הזאת, למה זה ככה. למה דרך פוינטר הזה S2 אני לא יכולה לבצע שינויים במחרוזת? ולמה ניסיון שלי לבצע שינויים, לבצע את הפעולת השמה שזה שינוי, גרם לזה שיש לי בעצם גישה לזיכרון שאני לא אמורה לגשת אליו. אז בואו נדבר על זה טיפ-טיפה. מחרוזת שהכרזנו עליה ככה נמצאת אצלנו בזיכרון הפנימי, מה שנקרא Random Access Memory, ואנחנו יכולים לגשת ל-Random Access Memory ולשנות שם כל ערך שבא לנו. לעומת זאת, מחרוזת שהכרזנו עליה ככה, char כוכבית S2, hello S2, נמצאת בזיכרון שנקרא Read Only Memory, זה בעצם הדיסקים שלנו, ול-read only memory, לפי השם read only, אסור לי לכתוב. אז אני את S2 עצמה יכולה לשלוח למקום אחר. זאת אומרת, אני ל-S2 יכולה להחליף כל התוכן. זאת אומרת, אני יכולה להגיד S2 במקום להצביע על hello S2, עכשיו הולך ומצביע על איזשהו מחרוזת אחרת, נניח רינה. אבל אני לא יכולה לגשת לאותיות ספציפיות אותה מחרוזת ש-S2 מצביע אליה, ודרך S2 לבצע שינוי באותיות. זה בלתי אפשרי. למה? אז אני שוב חוזרת. מחרוזת שהכרזנו עליה ככה, pointer P, מחזיק רק כתובת שלה, והמחרוזת עצמה נמצאת בזיכרון שהוא read only, לקריאה בלבד. אז מותר לי לקרוא, להסתכל על האותיות ולעשות קריאה. לעומת זאת, char a סוגריים מרובעים, מערך של תווים, זה random access memory, זה ה-access memory שהקצו לנו לתוכנית שלנו כרגע. לכל התאים ב-random access memory אנחנו יכולים לגשת ולשנות ערכים. אז לכן המחרוזת השנייה כן ניתנת לשינוי באמצעות a index והולכים ומשנים כל אחד מהאותיות, ולעומת זאת, דרך פוינטר P אני לא יכולה לשנות את האותיות במחרוזת ABC. תודה רבה על ההקשבה. באופן כללי אנחנו סיימנו יחידה 7 שדיברה על פוינטרים. אנחנו עדיין ממשיכים לדבר על מצביעים בשבוע הבא, אבל בשבוע הבא אנחנו נשתמש במצביעים לצורך הקצאת זיכרון דינמית. אז תודה רבה על ההקשבה, ניפגש בשבוע הבא.